חדש, שאתם אוהבות אותי, כדי שתשימו מוצרים שאני אוהבת. ומה מכרתם? אומייגאד. היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני אראה לכם סרטון איפור עם מוצרים שאני שונאת. הנה הם. אז שאלתי אתכם באינסטגרם מה אתם רוצות לראות, קודם סרטון של מוצרים שאני ממש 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 אוהבת ושכחתי להם, או עם מוצרים שאני ממש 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 שונאת, כי את שני הסרטונים זה עלה בבקשות. ובחרתם את הסונט. תנקס. זה אבוקדו. תנקס. לא בא לי, לא בא לי. אני פשוט מסתכלת על המוצרים האלה, אספתי את כל המוצרים האלה בקופסה, אני מסתכלת עליו, אני כזה. יש סיבה שאני לא משתמשת בהם. anyway, איך יוצא דבר מצחיק קצת אחר. אז כן, אם זה מעניין אתכם, פשוט תמשיכו לצפות. כן, האף שלי סופר אדום, אני מתונן. מה חדש, אני פותחת כל סרטון עם זה שמשהו בגוף שלי אדום עם זה הפרצה בר תמיד, זה לא חדש. anyway, איך נתחיל עם פריימר? יש לי את הפריימר הזה של אלף שקוראים לו פריימר מיסט, וזה פריימר בספרי, וזה כאילו אמור לתת לחוט, וכשהשתמשתי בו פשוט הרגשתי שהוא לא עושה כלום ושום דבר, כאילו באותה מידה החלטתי לשים מים על הפנים, זה יתייבש ויעלם, כאילו זה היה פשוט פריימר נורא מיותר, אז זה מה שאנחנו נשתמש היום. אני גם זוכרת שהוא ממש ירק. כן. כן, לא משהו. אז זה. אחלה. אוקיי, ולמייקאפ, אני חושבת שהמייקאפ הזה של יוסי ביטון, המייקאפ הזה לא מתאים לבנות עם אור יבש. נקודה. סוף פסוק, אין ויכוח, סבבה? זה שותה לי את החיים מהפנים, אני נראית כמו לוח גיר ברגע שאני שם אותו עליי, הוא נתקל, אין. הרע של מייקאפ לבנות עם רבש. אם אתם אוהבות את המייקאפ הזה, אז סורי, לי הוא פשוט לא מתאים בכלל. אני משתמשת בגוון 03, נשים פה קצת עליי, וואי, הוא כזה כבד ומוסי ו... לא מסתדר, לא, פשוט לא, פשוט. לא אוהבת את המייקאפ, אתה נראה לי גם קצת כאלי מדי, יכול להיות, יש מצב. מתאים לה לדירה של הסרטון. ניסיתי את המייקאפ הזה עם פריימרים אחרים, ניסיתי אותו עם מה שאתם רוצות ולא רוצות, פשוט לא הסתדר. אנחנו נחשפנו אליו, אני נחשפתי אליו בקורס של ירין שחף, זה המייקאפים שקיבלנו. אז עבדתי איתו כאילו במהלך הקורס, ופשוט ממש ממש לא אהבתי אותו, איך שסיימנו. כאילו יצאתי לעולם, היה לי כבר מייקאפים בתיק, אבל הלכתי וקניתי אחרים, אמרתי, אני לא משתמשת בזה, אין סיכוי. אני פשוט לא אוהבת איך שזה נראה, לדעתי זה מאוד מבגר לי את האור. לא, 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 פשוט לא, לא. אז כן, זה פשוט יושב פה, אני פשוט צריכה לזרוק את זה לפח, תכלס, אני לא הולכת להשתמש בזה. והשתמשתי בכל, כאילו יש לי שלוש בנים שקיבלנו בקיט, והשתמשתי בשלושתם בקורס, אז אני לא יכולה למכור את זה, משהו כזה משומש. אבל אני חושבת שאני אעיף אותו. כאילו הנה עכשיו הוא נראה סביר, עוד איזה חצי דקה הוא יתחיל להתייבש, הוא יתחיל לשקוע לי בכל הקטנטים ואני אראה בת 1.5 מיליון. אם יש מוצרים שאני מדברת עליהם שהם כאילו holy grails שלכם ואתם מתים עליהם, אז קודם כל סורי. אבל פשוט זה מוצרים שבאופן אישי לא הסתדרו לי ושלי הם לא התאימו ועליי אני לא אוהבת אותם. אני לא מדברת פה, אומרת שזה כאילו המוצר הכי גרוע בעולם וצריך לזרוק אותו לפח. פשוט לי באופן אישי זה לא יסתדר. אוקיי, אני עוברת עכשיו לקונסילר, ויש לי את הקונסילר הזה מוואו, וקוראים לזה Prep and Prime Highlight. עכשיו, אני, כשאני קניתי אותו, המוכרת אמרה לי שהוא אמור לשמש כאילו כקונסילר, זה גם, אני לא אוהבת את האריזה שלו בכלל, ופשוט הכיסוי שלו לא... ממש ממש מאפן, אני גם שונאת את המסתובבים האלה, כי או שיוצא מלן חומר, או שלא יוצא בכלל, והנה עכשיו שפתחתי זה היה פה גוש ענק של חומר, וכאילו זה ממש ממש בזבוז. עכשיו לא יוצא כלום. נהדר. נהדר. זה פשוט הכיסוי שלו ממש נמוך. אני אפילו לא בטוחה אם זה אמור להיות קונסילר, להגיד לכם את האמת. אני חושבת שזה רק אמור להיות טוש הערה, אני די עבדה עליי או משהו כזה. הנה, נזכר לצאת. אבל היא אמרה לי שזה קונסילר, והכיסוי שלו ממש מאפן. לפחות לא מה שאני מחפשת, אתם יודעות שאני מחפשת קונסילר עם כיסוי מאוד גבוה, ולדעתי זה לא נותן את זה בכלל. כאילו, זה נראה בדיוק אותו דבר. הנה, ועכשיו לא מפסיק לצאת חומר. כאילו הוא סביר, הוא נותן הערה, I guess, אבל בתור קונסילר הוא לא קונסילר, ואני חושבת שהיא ממש הטעתה אותי, וזה לא אמור להיות קונסילר, ווואו, אני נראית כמו קייק פייס.
בטירוף. וואי, תראו, לא מפסיק לצאת חומר עכשיו. אני כבר לא מסכים את זה. קיצר. ביי. בשביל לקבע את ה... יעני קונסילר הזה, אני לוקחת את הפודרת בננה הזאת של ביוטי קר, שדיברתי עליה כבר בסרטון אחד, שלי באופן אישי לא מתאימה, כי היא נורא נורא מייבשת, וגם ככה האור שלי כאילו יבש, וברגע ששמתי את זה, הרגשתי שזה שתה לי את כל החיים מהפנים. אז הנה. בשבילכם, it's all for you! אומייגאד, ועל המייקאפ הזה, אני חושב כאילו זה מתכווץ לי על הפנים! איזה כיף לי! ולקבל את שאר הפעמים של הפודרה הזאת של וואו, זו פודרה דחוסה, פודרה אבן. היא לא רעה, פשוט ממש מפריע לי העניין שיש לה כזה ריח חזק של בושם, ברמה שזה עשה לי כאילו רע בגרון. Here we go! מלא ליסון. אני לא אוהבת, כאילו קרמים, ספרי מקבע בזה, אין לי בעיה שיהיה ריח, אבל מייקאפים, פודרות זה, אין כזה, וואי. לא, וואי, זה לא עובר, אני זוכרת, זה נשאר לנצח הריח הזה. אוקיי, לקונטור ולהיילייטר וכל זה, האמת שיש לי שתי פלטות שאני כאילו... אחת זו פלטה של אלף, שהיא פשוט גירית כזאת, והפיגמנט שלה מאפן ו... מאפנה, בקיצור. ועוד אחת, שהאמת שזה ממש אכזב אותי, זה של קוון אקואן, אז גם זה היה יקר. וזה פלטה כזאת שיש בה כאילו קונטור, היילייט וצלליות, וזה פשוט, הפיגמנט של זה נורא ביאס אותי, והשתמשנו כבר במוצר של אלף, אז אני חושב שאני אשתמש בזה כדי שיהיה פה כאילו כמה שיותר. אז אני לוקחת את ההיילייט של פה. כאילו... זה נותן... שגם זה טיפה בהיר לי מדי, כי כאילו אני נסתכלת קדימה אז רואים קצת פס לבן, אז מעבר לזה שאני לא מתה על הפורמולה אז גם הצבע עצמו לא כזה מתאים, למען האמת. אני חושבת שאין לי סומק. או, שיט. אוקיי, בפלטות האלה של קוון אקואן וגם של אלף אין סומק, ואני גם לא חושבת שיש לי איזשהו סומק שאני ממש שונאת. מה שאני כן, אני שונאת צמקים שהם... אובר פיגמנטים, מה זה סונט? אני פשוט כאילו נורא מפחדת להשתמש מהם ואני קצת נרתעת מהם. אז אני הולכת לקחת את הסומק הזה של בקה בגוון פרסקו פאפ וזה פמפומוס, אני לא יודעת, זה קולאב שהם עשו עם ג'אקלין. הצבע מהמם, זה פשוט כאילו פיגמנטי בטירוף שתמיד כשאני שמה את זה אני מתה מפחד. אז זה יהיה הסומק שכביכול אני לא אוהבת. זה לא, שוב, אני לא אוהבת אותו, הוא פשוט תמיד ממש מפחיד אותי. אני פשוט לא חושבת שיש לי סומק שאני ממש שונאת. בדרך כלל אם אני רואה סמקים שהם מנצנצים, כי זה נגיד סמק משהו שאני לא אוהבת, אני פשוט לא קונה אותם. אבל זה פשוט סמק שצריך ממש ממש להיזהר איתו, אז זה ישחק. הנה, אתם רואים, אני פעם נראית כמו ליצן. אבל הוא סמק יפהפה, אבל עם הסמק קצת רימיתי, פשוט כי אין לי. סורי. אוקיי, אני עוברת לקונטור, אז אני לוקחת את הפלטה הזו של קוון אקואן, ויש פה את הגוון קונטור הזה, ואני אקח אותו למפגשת הזו, ואתחיל לעשות הצללות. וכאילו שמעתי את הדברים כאלה טובים, אני יודעת שמלא אנשים כן אוהבים את זה, אבל פשוט... אני גם חושבת שאני פשוט תכלס, אני לא כזה אוהבת קונטור, אני מעדיפה באמת פשוט לחיים את הלחיים, וזהו, כאילו אני לא... אני אפסל את הלחיים כאילו עם סומק וברונזר, ולא עם קונטור ממש אפור. אני לא נגיד, וזה גם נראה ממש רע על המייקאפ הזה, ואני נראית בת מיליון. לעיניים יש לי כמה מוצרים, גם יש לי את הפלטה הזאת של OPV שקניתי, שזה איזה חברה בלונדון או משהו כזה, לא, נתקלתי בהם באינטרנט, והיא נראית יפהפה, וכששמים אותה בהתחלה היא נראית נהדר, אבל כשמטשטשים הצבע פשוט נעלם, אז זו פלטה די מאכזבת, היא גם מטונפת, כי צללית אחת נשברה וזה התפוצץ פה על הכל, אז תכלס השתמשתי בה נראה לי איזה פעמיים, והיא די, היא כאילו, פשוט כזה יפה. ויש לי את הצלליות הנוזליות של קולופופ, שפשוט כאילו, וואו, זו הייתה אכזבה מטורפת. כי הן לא, כאילו אני מניחה אותן, הן פשוט מרימות, אתם תראו, הן פאצ'יות כאלה, וזה... אז אני אתחיל עם הפלטה של OPV ונעשה משהו כזה בייסק.
הנה, כאילו, בהנחה הראשונית יש פיגמנט, ואז זה פשוט התחיל להיעלם, זה כזה הזוי. הם גם לא כזה מטשטשות, ולא. לא מתה עליהם. עכשיו אני אקחת את הצלעית המזוויר הזה של קולופופ, הגוון הוא Walk of Fame. הן פשוט פאצ'י ברמות של חבל לי על הזמן. מזל שזה לא היה יקר. אם זה היה קורה לי נגיד עם צלליות של סטילה, Oh my god. הם פשוט כאילו שוט כאלה, I don't know, אין להם כלום. I don't like it. לאיילנר יש לי את האיילנר הזה של ביוטיקר, שאמרתי לכם שבתכלס, כאילו הפורמולה שלו סבבה, אבל המברשת עצמה פשוט כל כך שמנה שלא הצלחתי לעשות איילנר מדויק וכזה כמו שאני אוהבת, אז here we go. הנה, יוצא לי איילנר ממש ממש עביר, אני שונאת. אוקיי, למאסקרה יש האמת שניים, יש אחד של באטר לונדון שהוא מעולה ומצוין, אבל הוא לא מתייבש, הוא תמיד מלכלך את כל הפנים וזה חתיכת קטסטרופה, ויש לי עוד אחד של נקסט, שזה הנקסט דול איי, שאותו האמת אני סולדת יותר, כי הוא באמת מכאיב לי בריסים, אני לא יודעת להסביר את זה, אבל כאילו אני שמה את זה, והריסים שלי נהיות כל כך קשות, שזה כאילו כואב, ברמה שכאילו בא לי לתלוש את הריסים שלי מהעיניים, אז אנחנו כנראה נניח את זה. חייבת לעשות דקלטר אחרי הסרטון הזה ולהעיף את כל המוצרים האלה. כאילו, וואי, זה כואב, כאילו זה כבר מתחיל להתייבש ואני כזה, לא רוצה את זה על העיניים שלי. לגבות, אני הולכת להשתמש בעיפרון הגבות הזה של ביוטיקר, הסיבה שאני לא אוהבת אותו זה נטו הצבע, הוא פשוט, אתם תראו, הוא נראה על הירוק, זה הזוי, כאילו הלוואי שהיו, אם אני לא טועה, כאילו זה one color כזה, one color for צהור, כן, גבות אוניברסלי, והגוון פשוט לא מתאים לי וזה נראה עליי ממש ממש ירוק, שזה בסה, כי אני באמת חושבת שיש לעיפרון הזה מלא פוטנציאל, כי הפורמולה טובה, והוא לא יקר, וזה בא עם מברשת בצד השני, כאילו הכל לטובתו, חוץ מהצבע, הוא באמת פשוט נראה על הירוק, וזה מחריד. מעניינים על עוד אנשים הוא נראה ירוק, או שזה רק עליי. כאילו אולי זה קשור בגוון אור שלי, אני לא סגורה על זה, כי נגיד לא ניסיתי אותו על עוד מישהו חוץ מעצמי, אבל הגבה שלי פשוט נראית ירוקה. וגם כשהשתמשתי בו פעם ראשונה, נראה לי צילמתי את זה גם, לא כל כך שמתי לב שזה נראה ירוק, כאילו במראה זה לא היה כזה נראה ירוק, ואז שאני עורכת, אני מסתכלת ואני כזה... או מיי גאד, בצילום זה היה נראה עוד יותר ירוק מבמציאות, ואני כזה זה היה מחריד, מחריד. אני, ביוטיקר, אם אתם רואים ושומעים, תוציאו עוד גוונים, תעשו כאילו חום בהיר, חום כהה, כמו כל הגוונים של אנסטסיוש. אבל, כי אני באמת חושבת שיש לו מלא פוטנציאל, הוא כן מאוד כזה שעוותי כזה, הוא לא ממש קרמי וחמאתי, אבל בשביל המחיר הוא באמת דיופ, לא דיופ, לא הייתי אומרת דיופ, אבל הוא כן פתרון טוב. למי שלא רוצה להשקיע בעיפרון יקר, למרות שעכשיו נגיד יש גם את העיפרון לגבות של הרדל שהוא מהמם והוא גם לא יקר, אז maybe we don't need to care. לקבל את הגבות שלי אני משתמשת בג'ל הגבות הזה של וואו, שאני פשוט, המברשת שלו ענקית, זה בגודל של מסקרה, וכאילו הגבות שלי פיציות, זה תמיד מלכלך אותי ו... עוד אני חושבת בליקוויד ליפסטיקים האלה של קולופופ, הם שתי מיניז, כי אני נורא אוהבת את הליקוויד ליפסטיק מט של קולופופ בגוונים צבעוניים, אבל הניודים נראים מזעזע, בגלל זה כשניסיתי אותם קניתי שתי מיניז, היה כזה סט של ארבע, וגיליתי שהניודים מחרידים, אז אני הולכת לשים את זה עכשיו. יש לי שניים, אני לא יודעת מה השמות שלהם, כי לא נראה לי שכתוב, נראה לי היה כתוב על הקופסה, אבל שתי ניודים במט של כל הפופ, ייי מי. אני אשתמש, יש כאילו שניים, אחד יותר בריא, אחד יותר כהה, אני חושבת שזה יותר כהה. הכל פשוט מרגיש לי יבש וקריספי. אין, הליקודים של קולופופ בניוד הם פשוט לא, הם לא טובים. הם לא טובים. אני נראית
כמו בת, אני חייבת לקרב אתכם שתראו, אני חייבת. איך המייקאפ פשוט, הכל שוקע לי בקמטודים, האור שלי נראה יבש ורע, פשוט רע. אין, הכל נראה פה פאצ'י ורע. אין לי דרך אחרת לתאר את זה חוץ מרע. גבות שלי ירוקות, הריסים שלי עוד שנייה נופלות, הכל קריספי ורע. רע, פשוט רע. אז אחרי סיימנו זה הלוק הסופי, איפור מלא ממוצרים שאני לא אוהבת בכלל. זה היה כיף, מצחיק ומאתגר. אם אני אעשה את זה שוב, לא, אני הולך לקחת נראה את כל המוצרים האלה לגזור את המפח. אני חושבת שהדבר היחיד שהכי פחות תחזב אותי זה ההיילייטר של קווין אקואן, שהאמת שחוץ מזה שהוא הוא, כאילו, הוא סביר, ביחס להכל הוא הכי פחות גרוע. המייקאפ כל כך קרסטי על הפנים שלי שאני מתה ללכת לשטוף פנים וגם האודם הזה. שוב, אני אוהבת את הליקודים של קולורפופ, פשוט לא בניודים, מרגיש לי שהניודים מחרידים, אבל הצבעים הקיים ממש ממש סבבה, שזה לא, לא ברור לי כל כך איך. אבל זהו, אם ידעתי מה הסדון הזה כמובן, שכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ פה למטה בכפתור אדום של סאבסקרייב ולהירשם כמנוי. אני אוהבת אתכם המון ואני אראה אתכם בסדון הבא. ביי!